אספר לכם איזה סיפור נפלא ביותר שסיפרה לי כמובן אשתי היקרה מן הסתם, פלא גדול. מעשה נפלא, מעשה נפלא ברבי משה לייב מססוב. איך אני אוהב את הצדיק הזה, פלא גדול. פלא גדול, רבי משה לייב מססוב. רבי משה לייב מססוב, כשהוא היה צעיר, היה לו איזה מנהג מאוד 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 מסוים, שהוא לקראת שעות הערב היה מוריד מעצמו את בגדי החסיד, ולובש בגדים יותר נינוחים. ויוצא עם חברים שלו לשתות. פלא גדול, איזה דבר זה. והם היו יוצאים לבתי בתי מרזח למיניהם, ומורידים שם שוטים על שוטים, עין לא ראתה. ומשחקים שם משחקים, משחקי שולחן נפלאים ביותר. פלא גדול. והם היו גויים בצחוק גדול, ולפעמים בבכי נפלא. היו שם דברים שהם היו עוברים, הוא והחברים שלו. כמובן שלא קראו לו רבי משה לייב, אז קראו לו מוישה. או מוישה לייב. מוישה, מוישה. טוב, וככה עבר כל הנערות שלו. והאמת שמשה לייב היה בגיל של החברים שלו, אבל היה לו שם איזה מקום שכולם היו איתו. כשהוא היה מציע איזה משהו, כולם היו אומרים בטח. והוא מעולם לא היה מציע כלום, הוא פשוט היה זורם איתם. אבל היה איזה מין בקבלה פנימית שהדברים שלו היו נשמעים ומתקבלים ישירות בלב, והם היו שמחים איתו, והיו עוברים שם דברים של צחוק גדול ושיגועים גדולים מאוד, והרבה הרבה הרבה היסטריה הייתה קורית שם. אלה היו ימים. פלא גדול. אלה היו ימים. הגיע הזמן ורבי משה לייב פגש ברבי שמלקה מניקסלבורג ונהיה תלמיד שלו, ועזב את החברים האלה. עזב את החברים ונעלם. ואמרו, איך עזב אותנו? ניסו לצאת פעם פעמיים לשתות, ואמרו, זה לא מעניין בלי משה. לא אותו דבר. לא כיף. לא יודע, היה שם איזה משהו טוב. אין. הפסיקו לצאת ביחד כל החבורה הזאת והתפרקה אחרי שמוישה עזב. וככה הזמן עבר. אחד מהחברים, כבר הם הגיעו כבר 20 שנה אחרי זה, יום אחד מגיע לעשות עסקים בססוב. אומרים לו, אצל הצדיק היית? אומר להם, איזה צדיק יש פה? אומרים לו, יש פה צדיק, חבל על הזמן. טוב, אולי נגיע עם יצא, נראה. טוב, הולך עוד מישהו. היית אצל הרבי? איזה רבי? הרבי, מה, הרבי מססוב, תשמע, נשמע, אל תפספס את זה, אחי. מתיקות אינסופית. לא יודע, נראה אם נצליח, נגיע וזה. טוב. שומע שקוראים לו רבי משה לייב, והוא לא מחבר בכלל שזה המוישה שהוריד איתו את הקילות בבית מרזח שם. טוב, אמר החבר, אם כבר הגעתי, נלך להגיד שלום לצדיק. עומד בתור, והוא מסתכל בתור, אומר, לא, משה, מה משה עושה שם? מסתכל, הרי המשה הזה, איזה משה, איזה דבר זה. אומר, מעניין אם מוישה מספר לכולם שהוא כזה, כזה המצאה, כזה הצגה. מעניין אם הוא סיפר לכולם שהוא כזה רמאי ומפורסם ומשחק אותה צדיק, אני יודע מי זה באמת. אני אגיע לתור שלו, תן לו איזה, ככה, איזה לחיצה קטנה על הלחי, נגיד לו, משה, בא לך לעשות איתי איזה שוט של טקילה טובה לזכר הימים הטובים. טוב, מחכה שם בינתיים. משה, מוישה, תאמין לי, איזה אנשים לובשים איזה לבוש ומתחילים לעשות מעצמם איזה משהו. מתקרב עוד ומסתכל לו בעיניים, ופתאום הוא עובר שם איזה משהו. פתאום הוא עובר אחורה 20 שנה, ופתאום הוא קולט שכל פעם שהיה יוצא מוישה הזה, זאת הייתה חוויה רוחנית מעין כמוה.
הצחוק שהיינו מעלים ביחד, זה צחוק שמעולם לא היה לי 20 שנה. העונג שהיה לי כשהייתי במרחב שלו, זה היה עונג שלא טעמתי מעודי מאז. לא בטיפת משקה, אפילו לא בדף גמרה. התחיל לפקוט האיש ואמר, משה, פתאום הוא נזכר בכל הניהול הסמוי שהיה מתנהל שם, מבעד לצחוק, מבעד לשובבות, היה שם איזושהי תנועה של קדושה ושל מתיקות שאי אפשר בכלל לתאר ולשאר. הבן אדם הזה פתאום אמר, הוא לא עושה שום הצגה, הוא תמיד היה מישהו, תמיד, עם עוד בגדים, עם פחות בגדים. זה אותו רבי. ניגש אליו ואמר לו, רבי, תברך אותי. פלא גדול. פלא גדול. יש לנו תפילה גדולה, לא לפחד מהגדילה שלנו, ולא לפחד מהזרימה שלנו. לקחת את שלושת המרחבים האלה, ולקבל בהבנה, כיוון שאני יכול לא לקבל בהבנה, אבל זה רק אותי, זה חייב. לקבל בהבנה כרגע את המרחב שבו אני נמצא. לא להיבהל מזה שאנשים אחרים במרחבים אחרים, ולא להתנצל על זה שאני במרחב שלי. נשמתו של רבי משה לייב מסאסון, מסאסון בן הקדוש, שהיה לו לב מסוף העולם ועד סופו.
היה